מיה, תשאירי לי את השיר. אל תכה, זה לא נעים. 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 אני עושה לאות. רגע, אבל תגמרי את השיר. אל תכה, זה לא יפה. אל תכה, זה לא נע. יפה. זה לא נע. יפה. זה לא נעים. נעים. מה זה אל תכה? אל תכה. מה זה? תסבירי לי מה זה. אל תכה. זה מביסים ועושים. רגע, תישארי שם, אני רוצה לגמור לצלם. מה, תספרי לי, מה זה להכות? הכל עוזבים ככה. אוי ואבוי לי. את ראית פעם מישהו מכה? כן. מי? מודן. מודן? כן. את מי הוא זה בן או בת? מודן זה בן או בת? היה. רגע, אני אוציא לך את זה. תגידי לי, מודן זה בן או בת? הוא בת. הוא בת. רגע, תכף אני אוציא לך, תסבירי לי. את מי מודן נקטע? הוא לקח אותי, הוא... אוי ואבוי לי. תשבי. הוא אומר לי, אתה כפל לא נעים. אמר לי, כן. אתה כפל נינוסה, יודעת, לשמוק. מה עוד? תספרי לי עוד שיר ששרת בגן. אל תכה, זה לא נעים. אל תכה, זה לא נעים. יופי. אל תכה. עוד שיר. שיר חדש. הכסויים. טוב, תגידי ביי ביי למצלמה. ביי ביי. להתראות עם היד ככה. אני עושה לאות. אוקיי, בואי תראי.